להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, והיא, מה בעצם אני מחדש? מה אני מחדש? כי יש הרבה שיטות, הרבה דרכים, ובעצם מה הפואנטה של מה שאני מחדש? אז כבר הספרתי הרבה פואנטות בעניין שלי, אבל הפעם אני רוצה לתת עוד נקודה להתבוננות. בעיקרון, התשובה לכל בעיות העולם היא שהכל אחד. מה זאת אומרת שהכל אחד? אם בן אדם יבין שהכל אחד, דהיינו, יצליח לחוות את הכל כדבר אחד, במילא אין לו שום בעיה ושום נושא בעולם. ואז הוא עובר בעצם למצב ניטרלי. עכשיו, מצב ניטרלי, האם זה טוב או האם זה רע? זה כבר שאלה אחרת, זה נושא חדש לדיון. אבל הרעיון הוא שכל שאלה שיש לבן אדם, נגיד בן אדם שואל, האם יש לי בחירה חופשית, האם אני יכול לשנות את המצב שלי, כל ספק שיש לבן אדם. כל רצון, נגיד שרע לבן אדם, למה רע לבן אדם? כי יש לו רצון. עכשיו, למה יש לו רצון? כי הוא חווה נפרדות, הוא חושב שדבר אחד שונה מדבר שני, אבל אם הוא היה חווה את שני הדברים כדבר אחד, לא היה לו רצון, אז לא היה לו רע. היה לו מצב אחר, עוד פעם, צריך לדעות מה זה המצב הזה, אבל בעיקרון רע לא היה לו. או לפחות רע רגיל לא היה לו. ובעצם העניין הוא שהכל אחד, הכל אחד, אם בן אדם יבין שהכל אחד, אז בעצם הוא סיים את העניין. אלא מה? שבפועל המרחק בין ההבנה שהכל אחד לבין החוויה שהכל אחד הוא מרחק מאוד גדול. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שיכולים להסביר שהכל אחד וכו' וכו' וכו', אבל בפועל בתכלס הם לא מרגישים את זה. זאת אומרת, בן אדם ברגע שמפטרים אותו מעבודה, ברגע שהוא חולה, ברגע שקורה לו איזה משהו, אז למרות שהוא מבין שזה אחד, שזה לא משנה אם מפטרים אותו או לא מפטרים אותו, שזה לא משנה אם הוא בריא או חולה וכו', אבל בתכלס בפועל הוא עדיין חווה את הנפרדות, הוא עדיין חווה את ההבדל בין בריא לחולה, בין עם כסף לבלי כסף, עם זוגיות או בלי זוגיות וכו' וכו'. ובעצם השאלה נשאלת זה בעצם, אוקיי, מה צריך בן אדם לעשות כדי לחזק אצל עצמו את החוויה, את החוויה של האחדות? והתשובה לשאלה הזאת זה שכדי שבן אדם יחזק את חוויית האחדות, לשם כך הוא צריך לחזק את השכל של האחדות. זאת אומרת, ככל שההבנה של האחדות תהיה גדולה יותר, ככה בעצם חוויית האחדות תהיה גדולה יותר. זאת אומרת, אם בן אדם רק מאמין שהכל אחד, למה? כי זה נשמע לו רעיון מגניב, כי יש איזה מישהו שאמר שזה אחד וזה נשמע הגיוני או לא הגיוני וזה נראה מעניין, הוא מאמין בזה, זה משהו אחד. אבל אם בן אדם מסוגל ממש להסביר למה כל דבר זה אחד, לדוגמה, כאשר בן אדם נגיד שעכשיו בן אדם צריך לשלם במכולת ויש לו שקל ביד ימין ושקל ביד שמאל, עכשיו, האדם הזה לא חווה התלבטות באיזה שקל, באיזה מטבע לשלם. למה הוא לא חווה התלבטות? כי הוא מבין שזה אחד. אבל, כי זה לא משנה, תשלם בשקל הזה, תשלם בשקל הזה, מה זה משנה? זה אותו דבר. אבל האדם לא רק מאמין שזה אחד, אלא הוא מבין שזה אחד. זאת אומרת, הוא מבין, ברור שזה אחד. כאילו, הוא מסוגל להסביר, כאילו, אם יבוא איזה ילד וישאל אותו, אבא, למה החלטת לשלם בשקל שביד ימין ולא בשקל שביד שמאל? הוא יגיד לו, בוא נסביר לך, בוא תראה שזה בכלל אחד, שזה לא משנה באיזה שקל אני משלם. אבל אם נגיד עכשיו, נגיד, מפטרים מישהו מהעבודה, או קורה לו איזה אסון, או קורה לו איזה נזק, ועכשיו יבוא הילד וישאל אותו, תגיד לי, למה, מה קורה כאן? עכשיו, האם אותו אדם יהיה מסוגל להסביר לאותו ילד, בשכל של הילד, שיבין שזה אחד? זאת אומרת, בדיוק כמו שהוא מסוגל להסביר לו שאין הבדל בין שקל ביד ימין לשקל ביד שמאל, למרות שהרעיון הוא פשוט, שהאדם, יש דרגות של הבנה, האדם יכול להבין שזה אחד. אני אתן עוד דוגמה נוספת, נגיד, כאן יש יד, אוקיי, יד ימין. עכשיו, אני אגלה לכם סוד, פה יש במקרה עוד יד, יש פה שתי יד ימין, ששתיהן נמצאות באותו מקום ובאותו זמן, ושתי הידיים האלה הם אחד. אומרת, היד ימין שנמצאת פה במקום הזה ובזמן הזה היא אחת עם היד ימין שנמצאת פה במקום הזה ובזמן הזה. עכשיו, האם זה חידש למישהו משהו? לא, כאילו ברור שזה אחד. אם הפואנטה שרצית להגיד שזה אחד, אז כן, מראש כבר הבנו שזה אחד, לא ראינו הבדל. אם הם באותו מקום ובאותו זמן, אז אין פה הבדל. עכשיו השאלה היא, זה האם כאשר מפטרים את הבן אדם מהעבודה, האם הוא באמת חווה את אותו רמת אחדות כמו שהוא מבין שיד זה יד? ויד זה לא שתי ידיים,
כאילו בן אדם נגיד רואה מולו אבן, אז הוא מבין שאבן זה אבן, הוא לא אומר, רגע, זה שתי אבנים או אבן אחת, יש הבדל בין האבנים האלה, לא, הוא אומר, אבן זה אבן. ועכשיו, הרעיון הוא שזה נקרא אחדות, בן אדם מבין, זה אחד, אין לו שאלה אם זה אחד או שתיים, אין לו את השאלה הזאת. והרעיון הוא שבן אדם צריך להגיע לפחות להבנה כזאת לגבי שאר החיים, כי אם בן אדם היה חווה ככה את המציאות, נגיד לדוגמה, נגיד שזורקים על בן אדם אבן, האדם רואה את האבן והיא פוגעת בו, האם הוא אומר זרקו עליי שתי אבנים שמחוברות כישות אחת, או שהוא אומר זרקו עליי אבן אחת? הוא אומר זרקו עליי אבן אחת, זאת אומרת הוא חווה את המציאות שזה אבן אחת, הוא לא חווה שזה שתי אבנים שמחוברות. עכשיו ככה בדיוק צריך האדם לחוות את האחדות, זאת אומרת שמבחינתו של האדם הוא ממש יחווה ככה את האחדות, נגיד שיפטרו אותו, נגיד שהוא חולה, נגיד שקורה לו איזה משהו, יש לו איזה התלבטות, איזה ספק, לקנות או לא לקנות, ללכת ימינה או ללכת שמאל, זה לא משנה, הוא צריך לחוות את הדברים בצורה של אחדות מלאה. ואני מבין שאז ממילא תהיה שאלה, אם הוא חווה ככה את המציאות, אז למה הוא בכלל עושה פעולות וכו' וכו', אבל זה כבר נושא אחר. אני כרגע מתמקד בעניין האחדות, מה זה נקרא חוויית אחדות. כמו שאתה רואה מולך אבן, אתה אומר זה אבן, אתה לא אומר זה שתי אבנים שהם ישות אחת. אותו דבר בן אדם צריך להסתכל על חי ומת ולהגיד זה, לחפות את זה בדיוק כמו שהוא חווה שאבן זה אבן אחת. עכשיו השאלה הנשאלת זה אוקיי, איך בן אדם יכול להגיע לכזאת עוצמת חוויה? והתשובה היא שכזאת עוצמת חוויה תלויה בעוצמת הבנה. זאת אומרת, אם אתה מאמין שזה אחד, זה לא יעזור לך, כי אתה תכלס, אתה לא חושב שזה אחד, השכל שלך אומר לך זה לא אחד, זה שתיים. הרגע שלך אומר לך זה לא אחד, זה שתיים, אבל אתה מאמין שזה אחד, אתה מבין חלקית שזה אחד. השאלה היא עד כמה ההבנה של האחדות עד כמה היא אמיתית, ואני אסביר עכשיו את החלק הפרקטי בסיפור. הדרך של האדם להגיע לחוויית אחדות, זה על ידי שהוא מגדיל את הבנת האחדות שלו. ואיך מגדילים את הבנת האחדות? איך מגדילים ההבנה בכל תחום? על ידי ששואלים שאלות. על ידי ששואלים שאלות. זה כל הסיפור כולו. ולשאול שאלות פירושו שכל המרבה הרי זה משובח. זאת אומרת, בניגוד לדוגמה לדת, שאומרת לאדם, אסור לך לשאול דברים מסוימים, ויש דברים שאתה לא מבין בהם, ויש דברים מסתרים לא נבין לא נדע, וכל מיני דברים כאלה ואחרים. אל תשאל שאלות, אל תשאל שאלות שהם כביכול מעודדים את השקר ואת הבורות. אני אומר, לא, אני מעודד אותך לשאול שאלות, תשאל שאלות, תשאל שאלות, תשאל שאלות. כי השאלות בסופו של דבר יביאו אותך להבנה שלמה שהכל אחד. ואני אסביר גם את העניין. בתכלס, מישהו שואל אותי, מה אתה מחדש? מה בעצם אני מחדש? אני מחדש לך שהכל אחד. אוקיי, אבל הכל אחד עדנו גם קודם. העניין הוא די פשוט, השאלה היא זה מהי הדרך המוחלטת שבאמצעותה תוכל להגיע לחוויה מוחלטת של אחדות. והתשובה היא שהדרך המוחלטת שב-100% היא עובדת, אין אפשרות שהיא לא תעבוד, שב-100% היא עובדת, שתוכל להגיע לחוויית אחדות מוחלטת, זה לא באמצעות מדיטציה ולא באמצעות תפילות ולא באמצעות מצוות ולא באמצעות שיגעון כזה או אחר, ולא באמצעות מנטרות או כל שטות אחרת. הדרך המוחלטת להגיע להבנת האחדות זה על ידי שהשכל של האדם הופך להיות יותר גדול. על ידי שהאדם מטיל ספק בכל דבר. כל פעם שהוא רואה נפרדות, הוא מטיל ספק בנפרדות. זאת אומרת, האדם נגיד רואה איזה משהו של נפרדות, והוא שואל את עצמו, רגע, מי אמר שזה באמת נפרד? מי אמר שזה שונה? מי אמר שזה טוב וזה רע? מה קורה כאן? האדם צריך לחקור ולגלות את השורש של הנפרדות. כאשר בן אדם רוצה משהו, זה בעצם נקרא נפרדות, כי הוא אומר אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. ואדם צריך לחקור ולנסות לגלות את השורש של הנפרדות, לשאול רגע, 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 מאיפה בא הרצון הנפרד הזה? למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? וברגע נגיד שאלוהים עושה איזה פעולה, נגיד שאתה אומר יש אלוהים, שאלוהים עושה איזה פעולה, אל תקבל את הדבר הזה כמובן מאליו, את הנפרדות הזאת כמובנת מאליה. למה זה נפרדות? כי ברגע שאתה אומר שאלוהים הוא רוצה משהו, זה כבר נקרא נפרדות. כי יש אלוהים ויש את הרצון שלו, זה נקרא נפרדות. אלוהים נפרד מרצונו. הרגע שאתה אומר אלוהים ברא את העולם, זה נקרא נפרדות, יצרת נפרדות בין אלוהים לבין העולם, ואני אומר, אל תקבל את הנפרדות כמובן מאליו, תחקור את הנפרדות, תשאל את עצמך, רגע, אבל איך נוצר הרצון של אלוהים? אבל איך נוצר אלוהים? אבל מה הפריש, מה היה הכוח שניתק את אלוהים מהעולם? מה היה הכוח שניתק את הרצון של אלוהים מעצמו? איך התהווה הרצון של אלוהים? איך התהוותה המחשבה של אלוהים? איך הדברים האלה התהוו? איך התהווה אלוהים? איך אלוהים הפך
מישות חסרת הגדרה לישות שפועלת ועושה ורוצה וכו' וכו' וכו'. איך הדבר הזה נוצר? איך מהאין זמן נוצר הזמן למקום? איך זה נוצר הדבר הזה? אל תקבל את הנפרדות כמובנת מאליה. תחקוק, תתבונן. איך נוצרו סיבות בעולם? מה יצר את הסיבה הראשונה? את הסיבה הראשונה מה יצר? ואיך יש אקראיות בעולם? מה יצר את האקראיות? וכו' וכו' וכו'. ועל ידי שאדם מתבונן ושואל שאלות וכל המרבה הרי זה משובח. ולמרות שזה לא, וזה עניין של משובח, אבל בסופו של דבר, בן אדם חייב לשאול את כל השאלות האפשריות על הבנת המציאות, מה תכלית החיים לדוגמה? יש תכלית או אין תכלית? תשאל עד הסוף. ואם אתה מוצא איזה תכלית, תשאל, ומה התכלית של התכלית? ומי אמר שזה תכלית? ולמה התכלית הזאת קיימת? מי יצר את התכלית הזאת? ולמה הוא יצר את התכלית הזאת? ומה התכלית של השמה יש תכלית? וכו' וכו'. ולא לפחד לשאול שאלות. ובסופו של דבר, אם האדם שואל מספיק שאלות, השכל שלו הופך להיות יותר גדול, ואז השאלה מתהפכת לו לתשובה. זאת אומרת, אם האדם ישאל מספיק שאלות, בסופו של דבר הוא יגיע לפרדוקסים. איזה פרדוקסים הוא יגיע? מצד אחד אפשר להוכיח שאלוהים ברא את הרצון של עצמו, מצד שני אפשר להוכיח, לדוגמה, שאלוהים לא ברא את הרצון של עצמו. מצד אחד אפשר להוכיח שיהיה זמן, מצד שני אפשר להוכיח שאין זמן. אפשר, מה שרוצים אפשר להוכיח. הטיפשים חושבים שהם יכולים להוכיח הוכחות לצד אחד, אבל החמיש שיש לו קצת שכל מבין שכל דבר אפשר להוכיח לשני הצדדים. מה שאתה רוצה, אפשר להביא אין סוף הוכחות שא', אין סוף הוכחות שההפך של א', נכון? אין לו בעיה להוכיח. עכשיו, מי שאין לו שכל לא יודע לעשות את זה, כן, אבל מי שיש לו שכל, בסדר, מה אתה רוצה שנוכיח לך? ככה, תביא משהו נוכיח לך, אין בעיה, זה לא בעיה להוכיח. הוכחה מוחלטת, כן, מוחלטת מוחלטת, כי האחדות מכילה בתוכה את כל ההפכים. עכשיו, הרעיון הוא שעל ידי שהאדם שואל את עצמו, שהאדם לא מקבל את הנפרדות כמובנת מאליה, הוא חוקר ומנסה לגלות את שורש הנפרדות. מה יוצר את הרצונות שלי? כי רצונות זה נפרדות. מה יוצר את המחשבות שלי? כי מחשבות זה נפרדות. מה יוצר את הרגשות שלי? כי רגשות זה נפרדות. אז לצורך העניין הוא נגיד מגיע לאלוהים, כן? ואחרי שהוא מגיע לאלוהים, אז הוא עוד פעם שואל, מה יוצר את הרצונות של אלוהים? מה יוצר את המחשבות של אלוהים? מה יוצר את הרגשות של אלוהים? מה יוצר את ההפרדה בין אלוהים לבין הרצון שלו, לבין המחשבה שלו, לבין הרגש שלו? מה יוצר? לבין הידיעה שלו? מה יוצר את ההפרדה הזאת? אני לא מקבל את האחדות כמובנת מאליה, ואז הוא מגלה את אותו אלוהים אמיתי שעליו אני כל הזמן מדבר, שהוא זה שברא את האלוהים של היהודים. כי היהודים עצרו בלהגיד שיש אלוהים, אבל לא המשיכו לחקור מי יצר את הנפרדות של אלוהים, כי גם אלוהים זה ישות נפרדת, כי היא עושה פעולות, כי יש לה רצונות, וכו' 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 וכו'. עצם זה שיש רצון לאלוהים זה אומר שהוא נפרד. וכל הקונספט הדתי מבוסס על מה אלוהים רוצה שתעשה, ומה הוא לא רוצה, ומה הוא יעשה, וכו' וכו'. כל הזמן מדברים על אלוהים כעל ישות נפרדת, ואמרנו שצריך לחקור ולגלות מה היה לפני, מה השורש, לא לקבל שום נפרדות כמובנת מאליה. ועל ידי שחוקרים, בסופו של דבר, מגיעים לשאלת השאלות. שאלת השאלות פירושו שבן אדם מסוגל להבין, הוא מבין מצד אחד בשכל שלו דבר, ומצד שני בשכל שלו הוא מבין בדיוק את ההפך של הדבר. פה זמנית הוא מבין שני דברים הפוכים. ואז האדם נכנס ללחץ וחרדה, כי איך זה יכול להיות ששני הדברים בו זמנית נכונים. ועל ידי שהאדם ממשיך לשאול שאלה, וכשאין לו תשובה הוא ממשיך לשאול שאלה, ואם הוא מגיע לשאלות הפרדוקסליות, הוא עוד יותר שואל שאלה, לא מפחד. זאת אומרת, כשהוא מגיע לשאלות של החלל הפנוי, איך האין סוף צמצם את עצמו, הוא לא מפחד, הוא ממשיך לשאול עוד יותר, שואל, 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 ומחפש רק את האמת, מה האמת? בסופו של דבר, השכל של הבן אדם מתהפך, ואז הוא מבין שבכלל השאלה הזאת היא בכלל תשובה, כי התשובה היא שזה אחד. ואז כאשר כל השכל של האדם מבין למה כל תהליך בעולם הוא שווה ערך להפך שלו, אז בעצם האדם גם חווה את זה. זאת אומרת, כאשר בן אדם אומר משפט, אם הוא מבין למה גם ההפך של המשפט הזה נכון, אז הוא בחוויית האחדות. אם האדם רוצה משהו והוא מבין למה גם הרצון ההפוך טוב בדיוק באותו מידה, אז הוא בחוויית האחדות. אם האדם הולך לצד ימין והוא מבין שמצד האמת, צד ימין וצד שמאל הם בכלל ישות אחת, מבין את זה, אז ממילא הוא גם חווה את זה. ולכן, בסיכומו של דבר, צריך לשאול שאלות, לא לפחד מהטיפשות, מהטמטום ומהשקר באשר הם, לשאול שאלות. ואם יש שאלות שאסור לשאול, אז זה בדיוק השאלות שצריך לשאול. ואם יש דברים שאתה לא מבין, אז זה בדיוק מה שאתה צריך לשאול.
ועל ידי זה בסופו של דבר האדם מקבל את השכל של האחדות ומגיע לאחדות אמיתית, ושיהיה לכולם המשך יום של שאלות שמתהפכות לתשובות של אחדות אמיתית. תודה.